מתמודדת עם חרדת טיסה, וכשהייתי בטיסה לפני כמה שנים לברצלונה, היה שם כיס אוויר בטיסה. פשוט כשהרגשתי שזה מתחיל לזוז ופתאום הדיילים מתיישבים וכולם מתיישבים ונהיה מין כזה רעידות חזקות במטוס, נכנסתי להתקף פאניקה, הייתי עם חברה, התחלתי פשוט לפקות ופשוט לא ידעתי מה אני עושה עם עצמי. אמרתי זהו, זה הסוף, כאילו, בתרחיש הכי גרוע, כאילו, אף אחד לא הסביר לי שדבר כזה עלול לקרות. זה היה סיוט מתמשך, והרגשתי ממש מצוקה, הרגשתי לחץ, אמרתי לעצמי, את לא עולה יותר על מטוס, את מסיימת עם זה, וזהו, פה נגמרות הטיסות שלך. טיסה אחת לברצלונה הספיקה כדי שרחלי תהפוך מאישה שסובלת מאירופוביה, חרדת טיסה, לאישה שסובלת מאירופוביה קשה. מחקרים מראים שעד 40% מהאוכלוסייה חווים חרדה בעוצמות שונות לפני שעולים למטוס. עד 5% מפחדים עד כדי כך שלא טסים בכלל. כל אלה ודאי לא יאהבו לשמוע את הבשורה שיצאה בימים האחרונים מאוניברסיטת רדינג שבאנגליה. On the left-hand side you've got what the world looked like in 1979. And then on the right side you've got much more recent in 2020. מרק פרוסר החליט לחזור 40 שנה אחורה בזמן ולהשוות את האוויר שהיה אז לזה של עכשיו. ליתר דיוק הוא החליט להתמקד בתופעה אחת שקורית שם למעלה, מה שמכונה בטעות אגב, כיסי אוויר. אז השם הנכון הוא turbulence, סערת רוח. בעברית אם תרצו, חיתכות, למרות שכולם מכירים אותה ככיס אוויר. והמחקר של פרוסר גילה שהסבירות שהתופעה הזאת תקרה עלתה בעשרות אחוזים בעשורים האחרונים. הסיבה? ההתחממות הגלובלית. So to give you some sense of how much, if we compare the start 1979 with 2020, the amount of light turbulence in the sky where aircraft cruise has increased by 17% over that time. So light turbulence is the sort of turbulence that you might feel quite commonly. So you might feel a little bit of bumpiness, but no big deal. Your drink may move in the cup. But more sort of worryingly, I guess, the amount of severe turbulence over the North Atlantic increased by 55%. משבר האקלים הגדיל את הפער בטמפרטורות בין הכתבים לקו המשווה, וברצועה האמצעית הזו, שבה אנחנו טסים, נוצר לחץ אוויר לא יציב ורוחות חזקות. הן מוציאות מטוס משיווי משקל ויכולות לטלטל אותו, והן קורות פתאום, ובלי התראה מוקדמת. יש גם כיסא אוויר במזג אוויר נאה לחלוטין. זה כמו בועה ענקית שהמטוס טס בפנים ופתאום העילוי משתנה, וכתוצאה מזה המטוס נופל או עולה. על התופעה אנחנו קוראים חיתכות, כמו דרך חתחתים. כיסא אוויר יכולים לקרות בעננים או במזג אוויר סוער. את אלו רואים בקלות בעיניים או במקם. אבל את ה-Clear Air Turbulence, הסערות באוויר הצלול, אי אפשר לראות, ולכן יותר מאתגר להתחמק מהם. זו לא חוויה נעימה, יודע כל מי שטס. יש לה השלכות, היא גורמת לנזקים. אבל נדגיש כאן כמה פעמים כדי שזה יהיה ברור. אין סכנה לטיסה. מטוסים לא מתרסקים בגלל כיסא אוויר. כיסא אוויר לכשעצמם לא יוצרים סכנה. המטוס כמעט ואין מצבים של המטוס קורה משהו. הטכנולוגיות שחוזות את מזג האוויר הולכות ומשתפרות כל הזמן. היום אנחנו מקבלים בזמן אמיתי על המסכים שלנו את האזורים שבהם יש קפיצות, ואנחנו יכולים בסבירות גבוהה מאוד לדעת את זה מראש, בדרך כלל להצליח לעקוף אותם, ולפעמים אנחנו חוצים אותם. אם יהיה אזור עם קפיצות משמעותיות, אנחנו חד משמעית לא ניכנס אליו. יונתן רז, טייס כבר 40 שנה, הוא ראה כבר הכל. כיסא האוויר מבחינתו הם כמו במפרים בכביש עבור רובנו. ממש אין מה לפחד, זה בטוח לחלוטין. ועדיין, לכיסא האוויר יש השפעה והיא לא קטנה. על ביטחון הנוסעים למשל. Passengers scared out of their minds as the turbulence shakes them around. רעידות חזקות כבר גרמו לפציעות של אנשים לא חגורים או שמטען לא מאובטח פגע בהם. זו תופעה שעולה לחברות התעופה מאות מיליונים בשנה. לדוגמה בגלל בזבוז דלק בניסיון להתחמק מכיסא האוויר או בלאי של מטוסים. וכדי להימנע מכל אלה, התעשייה כולה מנסה למצוא את הדרכים היעילות ביותר להתמודד עם התופעה. אני אראה לך
לכם רגע מה המערכת שלנו עושה. מה שאתם רואים פה בעצם, זאת תצוגת האייפד של סקייפאס, זאת תצוגה שגם הטייסים ורואים בקוקפיט. אנחנו יכולים לראות פה במערכת, קודם כל חשוב להראות, אנחנו רואים משושים, אנחנו קוראים להם הקסגונים בשפה המקצועית. כל משושה הוא בעצם מצביע על נקודה שיש בה כיס אוויר. אפשר לראות את הרמזור של הצבעים. צהוב הוא בעצם כיס אוויר שאנחנו קוראים לו לייט, ואדום זה כיס אוויר שהוא כיס אוויר בינוני ומעלה. מערכת סקייפאת' היא דוגמה לאופן שבו בענף התעופה מנסים לנצח את כיסא האוויר. שילוב של מידע מקדים, מבוסס ניתוח מטאורולוגי, ופונקציה שכולנו מכירים, מווייז. דיווח. טייסים שנתקלים בחתכות באוויר הצלול מדווחים למערכת, והיא מפיצה את הדיווח לטייסים אחרים שאמורים לעבור באותו מסלול כדי שיוכלו להתחמק מהרעידות מראש. אנחנו בהחלט רואים יותר אירועים שקשורים בכיסא אוויר, ואנחנו חווים באמת הרבה יותר התראות סביב כיסא אוויר. אני מניחה שזה קשור גם לעלייה בכיסא אוויר, אבל כמובן גם לעלייה במספר הטיסות. אנחנו רואים במערכת שיש לנו בערך 8,000 טיסות ביום, כל יום. זה בערך 500 מטוסים באוויר בכל זמן נתון בשעות הליבה. האפליקציה סיפקה ב3 חודשים האחרונים מעל 500,000 התראות למשתמשים שלנו סביב כיסא אוויר. אז הטייסים מכוסים, הם יודעים מה לעשות ויש להם את האמצעים. פה נכנס לתמונה החלק השני במשוואה בטיסה, הנוסעים. גם אותם צריך להרגיל למציאות המשתנה ורוויית הרעידות. האמת שלפני 11 חודשים, בגלל זה אני פה בסדנה, היינו בדרך חזרה ממוזמביק, היה כנראה מערבולות אוויר. אנחנו חווינו את זה קצת יותר חזק, עכשיו אני מבינה שחווינו את זה קצת יותר חזק ממה שזה, אבל אנשים שלא היו חגורים ממש עפו למעבר, וגיליתי אחר כך שאני פשוט לא יכולה לעלות יותר על טיסות. כיסא אוויר הם הגורם מספר 1 לפחד טיסות. אלון פרק, גם הוא, טייס עם ותק של 40 שנה, נתקל בזה על בסיס יומיומי, במסגרת סדנאות שהוא מעביר. אני טסה רק כי אין ברירה. אני ממש נוסעת רק כי אין ברירה, רק כי צריך, רק כי ממש לוחצים. כל פעם שנגיד רוכשים כרטיס זה מלווה בתחושות בטן חזקות ודאון ומצבי רוח. אני נוהג להגיד שהתופעה שיש בה את הפער הכי גדול בין יחסי הציבור שלה לבאמת המסוכנות, כי היא לא מסוכנת. זה נכון שאם יש לך מגש של אוכל הוא יכול לעוף, או אם אתה לא קשור אתה יכול להיחבל, אבל אתה יושב במטוס ואתה חגור, לא יכול לקרות לך כלום. ועוד דבר מאוד מעניין שצריך לדעת זה החושים שלנו מטעים אותנו בזמן כיס אוויר. אנחנו מרגישים שהמטוס נופל, או שהוא צולל, או משהו כזה. זה לא נכון. אבל בגלל שחסרים לנו חושים, חוש הראייה לא רואה את העולם החיצון, יש לנו אשליה. הידע והיכולת להבין שאין פה סכנה, והיכולת לפרש את מה שהם רואים, שומעים, מרגישים, היא מאוד חשובה לאנשים כדי להתמודד. זה די ברור שבמצב שבו כיסא האוויר הופכים לנפוצים יותר, חוויית הטיסה של כולנו תשתנה. המחקר של אוניברסיטת רדינג מדבר על מצב שבו בשנים הבאות נאלץ להישאר חגורים לפרקי זמן ארוכים יותר במטוס. יידרשו גם שינויים אחרים, מערכות חיזוי יעילות יותר, שיפור ביכולות המטוסים, וגם הסברה לנוסעים, כדי שיצליחו להתמודד, כמו רחלי, שמאז הטראומה של הטיסה ההיא לברצלונה השתתפה בסדנה לחרדות טיסה, וחזרה לאחרונה לאוויר. פשוט דיברתי עם עצמי בזמן הזה, הרגעתי את עצמי, זה בסדר, אני עוברת את זה, זה משהו שלא תלוי בנו, והמטוס מתמודד עם זה, והטייס יודע להתמודד עם זה, ככה היה. ונחתנו. וואו, הרגשתי מעולה, הרגשתי שניצחתי את הפחד.